שלום לכולם, ערב טוב וכיף כיף כיף לכל מי שכאן להצטרף אלינו. אז אני יעל קרן, נעים מאוד, שמחה להכיר. אני מנכ"לית של עמותת מהיום, תזונאית ומקצועי, והבאנו לכם הערב את ההרצאה המאוד מאוד מאוד מעניינת ומשנה עולם לדעתי. אני פה בכובע גם של תזונאית, אבל גם בכובע של אימא. כאימא ל4 ילדים, אני יכולה להגיד לכם שכל יום, כל ילד, כל שיחה שלי איתה מלמדת אותי שתזונה זה עולם. יום אחד הילד שלי לא שתה כי קרה משהו, יום אחד הוא לא אכל מהקופסת אוכל כי, ויום אחד הוא טעה משהו חדש. אז אני חושבת שמה שהיום, בעצם מה שהיום מלמד אותנו שאפשר לשנות, זה באמת שאנחנו תמיד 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 יכולים לשנות, יכולים לשפר את הרגלים ואף פעם לא לוותר. אז כאימא אני גם כן שמחה להצטרף להרצאה הזו. את ההרצאה הזו אנחנו מביאים לכם היום כחלק מיריית פתיחה שאנחנו פותחים את ערוץ ברילי. ערוץ ברילי זה בעצם ערוץ שמדבר על הרגלים בריאים לילדים. אנחנו עושים את זה בשיתוף עמותת מהיום ובשיתוף של דיקיור, שבעצם מקדמים בריאות אצל ילדים ומשפחות. הערוץ הזה בעצם מציע להורים תכנים, טיפים, המלצות וכל מיני פודקאסטים ומפגשים אינטראקטיביים עם אנשי מקצוע. אנחנו נביא לכם את הדברים הכי מעניינים, הכי פרקטיים, הכי up to date, כדי שבאמת באמת יהיה אינפורמטיבי ופרקטי. אז היום אנחנו נארח את עדי רסולי. עדי רסולי היא תזונאית קלינית, מומחית לתזונת תינוקות וילדים, ויש לה פה הרבה מאוד טיפים וידע להעביר לנו. אז שלום עדי. מיקרופון. היי, ערב טוב לכולם, אני מאוד מאוד שמחה להיות פה על הבמה המכובדת הזאת, אז תודה על ההזמנה. ונתחיל? אז ערב טוב לכולם, וכל מי שמצטרף אלינו בלייב ומי שיצפה בהקלטה אחר כך. אני אגיד נעים מאוד, ואני עדי, אני אימא בעצמי, גם ל3 ילדים שהם כבר מזמן לא בגילאים הרלוונטיים שאנחנו נדבר היום, נדבר בעיקר על הילדים ככה בגיל הרך. אתם יודעים, טווחי גיל זה דבר מאוד מאוד נזיל, כי המספר אנחנו יודעים מה זה, אבל בהתנהגויות יש לזה טווחים יותר רחבים. אז היום נדבר על גילאי 2 עד 6 בעיקר, ואני אגיד שהילדים שלי הם כבר מתבגרים גדולים, ובכל זאת בעיניי זה הגיל האהוב, אולי רק בפרספקטיבה אחורה, ועכשיו אתם רואים הרבה אתגרים וקשיים, אבל תזכרו שמה שיש לכם כרגע ביד זה חומר מאוד מאוד גמיש, שנתון או מזמן הרבה הזדמנויות לשינוי ושיפור, בדיוק כמו שיעל אמרה קודם, והיום בעצם אנחנו ככה נזכור כמה האתגרים שמאפיינים את הגילאים האלה. אני אגיד שבסוף ההרצאה אני אתן כמה זמן שתרצו, או כמה זמן שככה נצליח ויתאפשר לענות על שאלות, אז תוכלו לרשום אותם בצ'אט עכשיו או בהמשך השיחה או ההרצאה שלי, ובסוף ככה נעבור על הדברים. ואני אגיד שנדבר על אכילה, אבל לא בהכרח במובנים המאוד קלאסיים שלה, אלא דווקא כמשהו שהוא יותר מערכת יחסית ומערכת הרגלים, ואני מקווה שבסוף הערב הזה אתם תצליחו להסתכל על האכילה, גם קצת כמו שפה שלמה שאנחנו מדברים עם הילדים שלנו, ודרכה אנחנו מלמדים אותם לא רק אוכל, אלא אנחנו מלמדים אותם יחסים והרבה. אני אנסה לראות איתכם ביחד שלאכול זה לא תמיד פשוט, ולפעמים זה מצריך איזושהי מורכבות או זהירות מצד הילדים, ואז נדבר על אתגרים שכיחים שכוללים בררנות אכילה, או צריכת ממתקים, או אולי הילד שלכם לא צורך הרבה ממתקים, אבל כן מאוד רוצה הרבה ממתקים, על שיבוש של הרגלים, על הרגלי השתייה, וכמובן שלא נשחרר אתכם בלי פתרונות. אני חושבת שזו הרצאה שתוכלו להקשיב לה כמה וכמה פעמים, וכל פעם תיקחו ממנה משהו אחר או את הכל ביחד. אני בניתי ככה את ההרצאה הזו ב3 חלקים, כשבחלק הראשון אנחנו קצת ניישר קו במחשבה, אני אנסה להציג לכם את העולם הזה של אכילה מכמה נקודות מבט, אז נעבור לאתגרים ולפתרונות. אז אני, כמו שאמרתי קודם, אני באמת מאמינה שהאכילה היא מערכת יחסים, ואני חושבת שכל אחד שמסתכל על הילדה הכה חמודה הזאת בתמונה,
יכול להבין שהיא אומרת משהו, שהיא אומרת משהו בשפת הגוף שלה, שהיא אומרת משהו באופן שבו היא מסתכלת, כמובן שגם שעושים את זה בשחור לבן זה מכניס עוד איזה רגש או עומק לתמונה באופן פרדוקסלי, שדווקא כשאין צבעים לפעמים הרגש עולה, ואני נורא רוצה שתסתכלו על הילדים שלכם בארוחת הערב הבאה או בארוחת הבוקר הקרובה, גם על שפת הגוף שלהם, ותבינו שלפני שילד מכניס משהו לפה שלו, הוא עובר כל כך הרבה מערכות, הוא עובר את כל החושים, בסדר? גם את הריח וגם את המראה, וגם את הרעש שאוכל עושה באוזניים, וגם את העובדה שמישהו אוכל מולו, ואיך זה נראה כשמישהו אוכל מולו. אולי זה לא נעים לו לראות מישהו שמתפוצצת לו עגבניית השרי בדיוק כשהוא נתן בביס. ובתוך כל הדבר הזה שכולל את מערכת החושים, יש לזה גם את מערכת היחסים. מערכת היחסים שלי עם הילדים שלי מבוססת בחלקים גדולים, לא בהיותי דיאטנית, אלא ככל הורה, גם על האינטראקציות סביב אכילה. אבל אם אני זוכרת שדרך האכילה אני יכולה ללמד אותם הדדיות, ואני יכולה ללמד אותם כבוד, ואני יכולה ללמד אותם את האלף בית וגם אין סוף דברים אחרים, אז אני יכולה לזכור שאוכל הוא מערכת שלמה ורחבה. בתוך האכילה יש לנו גם משמעויות לתפקוד מוטורי, ואני רוצה להתחיל להציג לכם את התשתית הרעיונית שעל פיה אני מסתכלת על אכילה. אני אגיד שאני מתעסקת באכילה של ילדים ממש מגיל ינקות, זאת אומרת ממש מחודשי החיים הראשונים, עוד לפני המעבר למוצקים, ועד גיל 10. זה אומר שלפעמים אני יכולה לפגוש תינוק שבינקות שלו זיהינו כל מיני אתגרים, ובגיל 10 הם באים לידי ביטוי בצורה דומה, אבל שונה, מותאמת לגיל, אבל כן אפשר לראות שיש איזשהו פרופיל של ילד גם באכילה, בסדר? כמו שמאוד מאוד ברור לנו על ילדים למשל שהם ביישנים או זהירים, ואנחנו לא מצפים שהם יהיו מאוד מאוד שונים כשאנחנו משנים הרבה מרחבים, אז גם באכילה אני יכולה לראות סוג של מה שאולי נקרא לו ביישנות מסוימת, זאת אומרת הטמפרמנט של הילד יכול לבוא לידי ביטוי גם באכילה. אני אוהבת להסתכל על האכילה כמו איזושהי פירמידה שיוצרת תשתית טובה. קצת במקרה, אבל לא במקרה, בדיעבד. הנחתי פה את הציץ הבזיליקום הזה שצייר לי בית משפחה שאני ממש אוהבת והוא לא שלי, ופתאום ראיתי שזה נורא נורא דומה למטאפורה הזאת שאני רוצה להציג לכם ביחד עם הפירמידה הזאת. הפירמידה הזאת, השורשים שלה, או החיבור הכי עמוק שלה, כתשתית לאכילה, זה הרצון והמוטיבציה של הילד. כשאני מדברת בגילאים המאוד קטנטנים, אז אנחנו מדברים על זה שבשלב הטעימות, אני יודעת שהילדים שלכם זה לא השלב שלהם, אבל כן חשוב לי רגע לחבר את זה, אנחנו רוצים לחפש סקרנות. גם אצל ילד בן 3, 4, 5 או 6, אני רוצה שהוא יגיע לשולחן, לא רק כי קראתי לו, אלא כי הוא רוצה להיות חלק בשולחן, כי הוא רוצה לאכול, או כי הוא רוצה להיות באינטראקציה חברתית איתכם בשולחן. המוטיבציה של הילדים היא חלק משמעותי מאוד ביחסים שלהם עם אוכל וביכולת שלהם להגיע ולהיות יותר, או להיות מספיק סבלניים בארוחה, כי סבלנות היא פונקציה של המוטיבציה שלנו. אם אני עכשיו רוצה ללמוד תוכן חדש, או להיערך להרצאה היום בערב, חייבת להיות לי מוטיבציה. כי אנשים מבוגרים, יש לנו כל מיני מוטיבציות, גם להגיד שזה התעסוקה שלי, וזה הפרנסה שלי, וזה תחום העניין שלי, וזה היכולת שלי להשפיע, זו מוטיבציה. וכשיש לי מוטיבציה, יש לי סבלנות. סבלנות למה? סבלנות לפתח מיומנות אכילה ותפקוד אכילה. הפה שלנו הוא בעצם כמו מערכת, לא כמו, הוא מערכת שלמה של תפקודים שקשורים גם לסינכרון של הדברים, היכולת להזיז את הלשון, היכולת לדייק את התנועה בין היד לפה, ואחר כך אנחנו יכולים לראות גם ילדים למשל שהם קצת יותר מסורבלים מוטורית, אז הרבה פעמים אלו יהיו ילדים שהסביבה שלהם כשהם אוכלים זה אלה שקצת נופל להם וקצת יוצא להם מתוך הפה, וכשהם אוכלים הם אוכלים לפעמים עם פה פתוח. זאת אומרת שהתשתית של האכילה או ההבניה שלה היא חלק ממי שהילד. אני לא מצפה שילד יראה ביטויים שונים דווקא באכילה. אז פיתוח המיומנות זה משהו שאנחנו מצפים לראות שילד ישלים עד גיל 2, אבל זו כן נקודה חשובה לומר שילדים שמציגים איזשהו קושי בתפקוד של האכילה, באופן שבו הם לא עושים או אוכלים, עשויים להמשיך להציג את הקושי בהעדפת המאכלים.
אם הייתי פוגשת אתכם פנים מול פנים, אז הייתי שואלת אתכם מה יותר קל לאכול, דלת רכה, או לאכול עכשיו, לא יודעת, חזה עוף צלוי. כנראה שכולכם הייתם מבינים שלאכול חזה עוף צלוי יותר קשה מלאכול דלת שבסך הכל נמרחת לי בתוך הפה. יש ילדים שכבר בהתחלה אנחנו נזהה שיש להם איזושהי העדפה, אבל אם אתם מרגישים שהעדפה שלהם למרקמים מסוימים או למזונות בטקסטורה מסוימת נשארה, יכול להיות ששווה יהיה לבחון את זה גם בנקודת המבט של המסוגלות של הפה. בסדר? אז זה ממש כזה על קצה המזלג, אבל אם יש לכם איזשהו ספק על זה, שווה להמשיך ולברר אותו. כשילד מצליח לפתח מיומנות אכילה שמבוססת על הסבלנות שלו ועל המוטיבציה שהוא צבר או הגיע איתה, בעצם אני יכולה לצפות שהוא יצליח לסבוע מהאוכל שלו וגם לגוון את התזונה שלו. גיוון תזונתי זה גיוון גם בנוטריאנטים, בסדר? בפחמימות, חלבונים, שומנים וכן הלאה, אבל גם בסוג באופן ההגשה, זאת אומרת, אם אני אוכלת תפוח אדמה, אז אם אני יכולה לאכול אותו גם כפירה, גם כצ'יפס, או גם כתפוח אדמה צלוי, או שאני כילדה יש לי העדפה מאוד מאוד ספציפית לסוג אחד של הגשה, בסדר? אז מגוון יכול להיות קשור גם לצורות ההגשה שאני יכולה לאכול אותם, וגם כמובן להרכב המזון, האם אני אוכלת מכל קבוצות המזון, או שאני בוחרת להשמיט קבוצות שלמות, כמו למשל פירות או ירקות. אז זה מושג אחד שאני רוצה ככה שתזכרו, שזו הפירמידה הזאת שמבססת או מאפשרת לנו לייצר תשתית טובה לאכילה. ואני אגיד, כי אנחנו לא מדברים פה על תינוקות, אז אני אגיד שגם אם יש פה הורים לילדים בגילאי 6, והשאלה שאתם שואלים את עצמכם היא לגבי המגוון, תזכרו שזה מתחיל במוטיבציה. ועכשיו התפקיד שלכם זה למצוא את המוטיבציה של הילד שלכם להגיע לשולחן, כדי להצליח לקיים את הפירמידה הזאת. עוד מודל שאני מאוד מאוד אוהבת להיעזר בו, זה מודל שנקרא מודל חלוקת האחריות, שניסחה אותו, הגתה אותו אלין סאטר, יש המון חומר ברשת על זה לקרוא למי שרוצה להעמיק ולהרחיב, ואני רוצה בעצם לדמיין איתכם ביחד שהמודל הזה מייצר כמו שולחן, שיש לו 4 רגליים, בסדר? נכון אומרים ששולחן יציב עומד על 4 רגליים. 2 רגליים שייכות לילדים, זה הצד הימני בשקף, זה הבחירה שלהם למה הם אוכלים וכמה הם אוכלים. זה 100% באחריותם. האחריות שלנו כהורים או כאנשי חינוך או גננות או צוותים, זה להקפיד על הרגלי האכילה ולשמור על המגוון, לא המגוון שהילדים אוכלים, המגוון שהילדים נחשפים אליו. כי אם הילד שלי סלקטיבי, בררן באכילה, אני עדיין רוצה שהמגוון התזונתי שלו, שהוא רואה, יהיה רחב. ברגע שאני שומרת על החלוקה הזאת באופן השוויוני או באופן הטבעי או הנכון יותר, שבה הילדים יכולים לבחור מה הם אוכלים וכמה, וההורים יבחרו את רשימת הקניות שלהם ואיך נראים הרגלי האכילה בבית, אני מרחיקה מאבקים מהשולחן. אנחנו תכף נעמיק קצת בפרקטיקה, אבל אני רוצה שרגע תדמיינו שיש שולחן, ושולחן יציב עומד על 4 רגליים, וכל צד צריך שיהיו לו 2 רגליים. ברגע שאני מפרה את השלווה הזאת, ואני מתערבת לילד שלי בצלחת, אני עשויה לגרום לזה שהוא כאילו עומד על רגל אחת, או לחילופין, לוקח ממני רגל, מעוות את הרגלי האכילה, על אף שזה לא באחריותו. ואני אתן על זה עוד דוגמאות עוד מעט, אז ככה אל תיבעלו אם זה עדיין נשמע טיפה מעורפל. אז יש לנו עד עכשיו את הפירמידה, ויש לנו את מודל חלוקת האחריות, והדבר השלישי שאני רוצה שככה תנסו לחשוב עליו, זה שהרבה פעמים כהורים, אז אומרים לנו, תשחררי, מה אכפת לך, תשחררי. עכשיו, לא חושבת שיש הורה בעולם שרוצה או יכול לשחרר את הילדים שלו. זה לא בטבע שלנו, וטוב שכך, אנחנו לא אמורים לשחרר את הילדים או את הדאגה לבריאות של הילדים שלנו. אבל אנחנו יכולים לסמוך. על מי? על עצמנו ועל הילדים. כדי לסמוך על הילד שלי, אני חייבת לסמוך על עצמי, שאני אצליח לזהות שהוא רעב, כי הוא יגיד לי, שאני אצליח לענות לבקשות שלו, כי אני מבינה שיכולות להיות לו העדפות. אז בתוך הקצוות של בין לדרוש מהילד לבין לשחרר את הילד, אני רוצה להיות במקום בטוח באמצע, והמקום הבטוח באמצע זה כשאני סומכת על עצמי וסומכת עליו.
אני אגיד בסוגריים, עוד לפני שהגענו לפתרונות, שאני יודעת שלפעמים לסמוך על עצמכם או לסמוך על הילדים שלכם זה פעולה מאתגרת או ציפייה מאתגרת, אבל כדי להצליח לעשות את זה בהתחלה, אני מרשה לכם להגיד, אוקיי, אז אני סומך על עדי, או אני סומך על איזה טקסט שקראתי ואני עוד לא סומך על עצמי, וככל שהמציאות תראה לכם שכשאנחנו לא משחררים את הילדים, אבל גם לא נאבקים או דורשים מהם, אלא סומכים עליהם, תצליחו להאמין שאתם יכולים לסמוך על עצמכם ועל הילד שלכם. עוד אני אוסיף שמעבר לדרוש או לסמוך, בעצם הרבה פעמים כשאני מדברת עם הורים, אז אני שומעת אותם אומרים, הוא עקשן, או אם אנחנו מנסחים את זה במילים יותר, ככה, פחות ביקורתיות, אז אנחנו אומרים, הוא מאוד דעתן. ואני רוצה להציע לכם לחשוב על ההגדרה הזאת, ולהגדיר מחדש את הילדים האלה, אלה שיודעים בדיוק מה הם רוצים, כמדויקים לעצמם. עכשיו בואו, אנחנו מבוגרים, אנחנו חיים בתוך עולם שיש לנו בו הרבה תכתיבים, והרבה דברים שאנחנו צריכים לעשות, ואנחנו יכולים לאכול רק כשיש לנו הפסקה, ואנחנו צריכים להגיע לעבודה בזמן, ולסיים את כל המשימות שלנו, ויש לנו המון המון חובות. ילדים, הם לא בעולם הזה. הם בעולם שבו יש להם מסגרת וטוב שכך, אבל יש להם את הזכות המלאה להביע את הרצון שלהם כמו שהוא. זה שהם יביעו את הרצון המדויק לעצמם, לא אומר בהכרח שאני חייבת לממש את הרצון הזה. אבל הזכות להגיד את זה, היא זכות שאני לא רוצה לגעת בה. אני לא רוצה לגרום לילד שלי לא להגיד את הרצונות שלו. זה שהוא יגיד את הרצונות שלו, לא אומר שאני חייבת להסכים לכולם. אבל אם ניקח רגע עוד מטאפורה, ונדמיין שאנחנו עכשיו לקוח בחנות, בסדר? ולא משנה, תדמיינו את החנות שאתם הכי אוהבים, שופרה לאוהבות הנעליים, חנות כלי עבודה בגינה, לא יודעת, תדמיינו כל חנות, אז אנחנו יכולים למצוא מוכר שמגיע אלינו, בסדר? עכשיו לצורך העניין, הלקוח, שזה אנחנו כעת, זה הילד. המוכר זה אתם ההורים. אז תדמיינו רגע שבאתם לחנות, ואתם רוצים עכשיו לקנות משהו, אבל אתם יודעים בדיוק מה אתם רוצים. אם המוכר, בסוגריים ההורה, לא יקשיב ללקוח, בסוגריים הילד, אז הוא עשוי לחוות, הילד עשוי לחוות כאילו לא מקשיבים לו, לא מבינים אותו, לא מנסים בכלל להגיע לכוונות שלו, והמוכר יגיד, אוקיי, איזה לקוח עקשן, מה הוא מבין, אני יודע יותר טוב ממנו. כולנו רוצים שיקשיבו לרצון שלנו ולדעה שלנו, אל תפחדו להקשיב, זה לא אומר בהכרח שאתם חייבים לספק את הצורך. אני מזכירה שזה עוד עדיין רק השלב שאנחנו רגע מציגים את נקודות המבט, ותכף נראה איך זה בא לידי ביטוי בפרקטיקה. עכשיו אני רוצה רגע ככה לעבור איתכם לתוך האתגרים, שאני מניחה שחלקכם מכירים מהבית, או שמעתם מחברים, או ראיתם אצל, לא יודעת, בני דודים או שכנים. אחד מהם, או העיקרי שאני שומעת עליו, זה בררנות אכילה, ואני אגיד שבררנות אכילה כהגדרה מקצועית, יש לה ספציפיקציה, יש לה הגדרה מאוד מאוד ספציפית, אבל אני מרשה לעצמי, גם כדיאטנית וגם כאימא, להגיד שבררנות אכילה יכולה להיות גם חוויה סובייקטיבית, זאת אומרת, הורה שמרגיש שהילד שלו נמצא בסיטואציה מאוד מצומצמת, מאוד מוגבלת, מאוד לא מצליח להתנהל בסיטואציות ככה יומיומיות, ובעצם ההנאה שלו מהאכילה עשויה להיות מושפעת מזה, יוגדר לפחות במושגים העממיים כבררן אכילה. בררנות אכילה יכולה לשבת על כל מיני אתגרים גופניים, כמו למשל התחושה, האופן שבו ילד חווה את העולם. אם יש לי ילד שמאוד רגיש לאור, מאוד רגיש לרעש, מאוד רגיש לעולם, גם בלב וגם בחושים, מאוד ייתכן שגם באכילה אני אפגוש את הדבר הזה. בררנות אכילה יש בה מרכיבים גנטיים. המרכיבים הגנטיים הם מרכיבים גנטיים. אני לא באה לשנות את הגנטיקה, אני כן יכולה להשפיע על עוצמת הביטוי שלה. זאת אומרת שאם אני כהורה אשנה את ההתנהגות הסביבתית שהילד שלי רואה בארוחות, אני יכולה לגרום, גם אם יש רקע גנטי וגם אם הבן זוג או בת הזוג הם בררני האכילה בילדותם, עדיין אני יכולה כהורה להשפיע ולקדם את הילד שלי. אז חשוב שתדעו שזה גם יושב על איזשהו פרופיל ביולוגי, על מי שהילד, זה גם יושב לפעמים על קיבעון מחשבתי, ילדים שמחפשים ודאות מאוד גבוהה, ילדים שהם טיפה יותר זהירים, טיפה יותר חרדים, והבטוח הזה, העובדה שהם אוכלים כל פעם אותו דבר, נותנת להם ודאות.
אבל אני רוצה דווקא להעמיק שנייה במחשבה על מה שקורה עם בררנות אכילה שיש לה אלמנטים רגשיים. מה זה אומר? תזכרו בפירמידה הזו, לא בפירמידה, סליחה, בשולחן אוכל של מודל חלוקת האחריות. אם אני עומדת מול הלקוח שלי, מול הילד שלי, כן, אני מקווה שאתם מבינים שאני לוקחת את זה טיפה בהומור את הלקוח, אבל לא לגמרי, כי בסוף ילדים הם כן, אני כן מציעה להם שירות, כן נענית לבקשות שלהם. אז אם אני כהורה לא מקשיבה לרצונות של הילד שלי, או לא מכבדת אותם, נגיד הילד שלי לא מבקשת שהוא יאכל מלפפונים, אז הקושי שהיה אולי ברמה מינורית או קטנה, נגיד הוא יכול לאכול מלפפון, אבל הוא יעדיף לאכול 2 חתיכות, ואני רוצה שהוא יאכל יותר. התערבתי לו בכמות, אני עשויה לגרום לזה שכאקט התנהגותי שעוזר לו לשמור על הביטחון והוודאות שלו, הוא יוריד גם את 2 חתיכות מלפפון שהוא אכל. תזכרו, אני לא מתערבת לא בכמות ולא בבחירה של מה הוא לקח, כי ברגע שאני מתערבת לו, הוא עשוי לצמצם עוד יותר את המגוון. אז בררנות אכילה יש לה כמה זרועות כאלה, או כמה גורמי השפעה, ואנחנו רוצים אל מול הילד הפרטי לנסות לזהות מה הדבר, מה יכול להיות שם. אז כשאני רואה איזושהי סלקטיביות באכילה או צמצום באכילה, אני רוצה לשאול בלב שלי כאימא, האם הוא תמיד היה מצומצם או שזה משהו שהלך והצטמצם עם הזמן, ובחתך הגיל שאנחנו נמצאים כרגע, אנחנו בגילאי 2-6, אני אגיד שזה גילאים שבהם יש צמצום שהוא טבעי לגיל. ילדים בגילאים האלה עשויים לצמצם את המגוון כחלק מההתמקמות שלהם בעולם. כמו שהם מייצרים איזושהי העדפה למשחקים, ואיזושהי העדפה לסגנון שיח, או מה מעניין אותם בשיחה, ואיזושהי העדפה לילדים כאלה ואחרים, אז אותו דבר הם יכולים לייצר העדפה גם תזונתית. יש לזה עוד סיבה שהיא סיבה אני אספר אותה כי אולי היא תיתן לכם איזה שקט בלב, שאם היינו חיים עכשיו בג'ונגל, בטבע, אז בגיל 2 פלוס, בעצם תיאורטית יכולנו להסתובב לבד, וכדי לייצר מידה מסוימת של הגנה, כדי שילד לא ילקט מזון רעיל או מסוכן, אז הם הופכים להיות טיפה יותר זהירים על הפה שלהם. אז גם ילד שאכל הכל עד גיל 1.5, 2 ופתאום מתחיל לצמצם, אתם יכולים להבין שזה איזשהו שלב התפתחותי, הוא די מתסכל, אבל הוא יכול להיות נורמלי וטבעי. כשאני רוצה לבדוק האם הקושי של הילד שלי קשור לצמצום במגוון, או שבעצם הקושי שלו זה בעצם האכילה עצמה, ואז אני אשאל את עצמי את השאלות שבצד השני של השקף, האם הוא מבקש לאכול, האם צריך לשכנע אותו לאכול, האם הוא בכלל לא מגיע לשולחן ומתנגד, האם יש דברים שהוא אוכל בבית ולא אוכל בגן או הפוך, והאם בעצם יש איזשהו קושי שאני רואה באכילה עצמה. אם אני מסתכלת על הצד הימני ואני אומרת, אוקיי, הילד הזה תמיד היה מצומצם, ואני ככה מזהה את זה, זה סוג אחד, והסוג השני זה ילדים שהם לאו דווקא מצומצמים במגוון של הפריטים שהם אוכלים, אבל האכילה עצמה כאקט לא מסבה להם הרבה שמחה, או הם לא באים אליה בקלות, וזה ייתן לנו, נחפש פתרונות שונים עבור כל אחד מהילדים האלה, וכמובן שיש הורים שזכו בילד בונוס, כזה שהוא גם מצומצם וגם לא נהנה מהאכילה. רגע. אוקיי, ועוד אתגר, אז אמרנו שעכשיו אנחנו בשלב הזה של האתגרים, ויש לי, אחד זה התנהגות, בררנות אכילה, והאתגר השני שאני ככה פוגשת אולי באופן דומה או שווה, זה שיבוש בהרגלי האכילה. מה יכול להיות שיבוש? יכולה להיות אכילה ממוסכת, סליחה חסרה פה מם, שזה אומר בעצם ילדים שאוכלים רק מול מסך, או רק תחת תנאים, למשל, כדי שהילד הזה יאכל, אז אני מבטיחה לו, או אני מבטיחה לו שנלך לגן שעשועים, או אני מבטיחה לו עוד פרק בטלוויזיה, או ילדים שאוכלים רק מזון מעובד, בין אם זה העדפה שלהם, או בין אם זה התנהגות הצריכה בבית, או ילדים ששותים שתייה מתוקה על בסיס ממש יומיומי, ואפילו כמה כוסות ביום, כל אלה יכולים לשבש את הרגלי האכילה. הטבע שלנו כבעלי חיים, וכולנו בעלי חיים, הוא לזהות מה הגוף שלנו צריך, ולאפשר לנו למצוא את זה. אם אני אתן לכם בופה של מזון מגוון כשאתם רעבים, כנראה שתבחרו לאכול גם מזון מאוד מזין, פירות, ירקות, חלבונים וכן הלאה, ואולי גם תיקחו עוגה בסוף.
אבל אם אני אפגיש אתכם מול אוכל כשאתם לא רעבים, אז הבחירות שלכם יהיו קשורות רק לרמת הריגוש, למה הכי מעורר את הגוף שלכם, הכי נעים לכם, ובדרך כלל זה יהיה יותר שומן וסוכר. אז אני רוצה שתזכרו שכל התינוקות, או 99.9 מהתינוקות, ייוולדו עם היכולת לזהות או לחוש רעב ולסמן לשובע, אבל אם אני לא אשמור על הדבר הזה, ואני אשלב אותם בתוך סביבה שיש בה הרבה גירויים חיצוניים, הרבה מזון מעובד, הרבה שתייה מתוקה, אני כמו משבשת את המחט הפנימית שלהם, שעוזרת להם לדייק את עצמם בדיוק למקום הנכון. אני אגיד באיזשהו תסכול או עצב שלא תמיד זה תלוי רק בכם, אני יודעת, גם מקבלים כל מיני מזונות גם בגנים וגם בגן שעשועים וכן הלאה, ולכן אני מאוד שמחה להיות בבמה הזאת עם עמותות שדואגות לקידום בריאות בכלל הסקטורים, אבל תזכרו שלפחות בשעות שהילדים איתכם, זה לגמרי באחריותכם איזה סביבה נוצרת סביבם. אז את המסך הזה אתם יכולים לצלם את כל המסכים מבחינתי, אבל אני רוצה שעכשיו אנחנו ניכנס לתוך האסטרטגיות שיעזרו לנו לייצר שינוי בשיתוף פעולה של הילד בבררנות שלו או בהרגלי האכילה. אז אני אתחיל עכשיו וככה אני אזכור את כל אחת מהשיטות או התערבויות שאפשר לייצר, ואני אסביר למה היא יכולה להיות יעילה לכל אחד מהדברים. אז אני חושבת שעל סוכרים ומסכים, הבחירה שלי לשים אותם ביחד, היא היות ושניהם מייצרים אפקט מאוד נעים בגוף. אם אני עכשיו יושבת מול המסך ורואה סדרה, או גוללת עכשיו איזה פוסט שמעניין אותי, או בתוך איזו קבוצה שאני נורא אוהבת, אז יש איזשהו שחרור הורמונלי שפשוט מייצר עבורי עונג. אותו דבר קורה גם לילדים מול מסכים, ואותו דבר קורה לנו גם מול סוכרים. אנחנו נרצה עוד מהם. עכשיו, בהקשר של אותו מעגל רעב ושובע והיכולת שלנו להקשיב לגוף, אני רוצה לעזור לילדים שלי להיות במרחב שהוא לא סטרילי, כי אנחנו לא חיים בעולם סטרילי, לא עולם שאין בו בכלל סוכרים או מסכים, אבל כזה שמייצר איזשהו גבול על צריכת הסוכרים וצריכת המסכים, כדי לאפשר להם אכילה טובה יותר. כשהגוף שלי לא נמצא בפיקים של התרגשות, כמו צפייה במסך, כמו צריכת סוכר לא מבוקרת, אני יכולה להיות ביותר שקט גופני. השקט הזה יאפשר להם להיות בבחירה תזונתית טובה יותר, ולראות מה קורה סביבם. כי ילד שיושב מול מסך, גם אם תאכלו מולו את המזון הכי מגוון, אין פה בכלל תחרות, מסך הוא תמיד יותר מרגש. אני גם אגיד שמרבית הילדים שאני פוגשת שיושבים ואוכלים מול מסך, הם ילדים שאו שהיה קושי איתם באכילה, או שהמשפחה לא מצליחה לקיים ארוחות משותפות, ואז המסך מרגיש כמו איזה ברירת מחדל כזו שהילד לא יישב לבד. אם תשאלו אותי, בין שילד יישב מול מסך, יישב בארוחה משפחתית או יישב לבד, אז אני אעדיף שהוא כמובן יישב בארוחה משפחתית, אחר כך יישב לבד, אחר כך יישב מול מסך, זה לא אופציה בכלל בעיניי. אז גם אם אתם לא מצליחים לשבת עם הילדים שלכם ולאכול, תדאגו שהם יושבים במטבח ליד שולחן, אוכלים בצורה מסודרת, ואתם נוכחים בבית. גם אם לא ישבתם לאכול איתם וגם אם קיפלתם כביסה ליד, על אף שזה לא ההמלצה הרשמית, זה ביפר הרבה יותר טוב מכל פתרון אחר. חיפוש לסוכר כמו חיפוש למסכים, זה כמעט מצב טבעי. למה? כי המוח נורא נהנה מזה, לאותו רגע, אבל זה ממש מייצר עונג. אז כשילד מבקש מכם עוד ממתק, אל תכעסו עליו. הבקשה של הלקוח, אני מזכירה לכם שהוא לקוח, היא לגיטימית. התשובה שלכם שהיום כבר היה ממתק, גם היא לגיטימית. אז מה שאני מציעה לכם לעשות, זה אפילו בסוף ההרצאה, ובטח אם אתם מקשיבים שני בני זוג, זה להגדיר לעצמכם מה זה ממתקים, בסדר? מה מוגדר בבית שלכם כממתקים? אני אגיד שיכולים להיות גם משקאות אנרגיה למיניהם, חטיפי אנרגיה, מעדנים ממותקים, כל אלה גם יכולים להיות מוגדרים כממתק, בטח בהגדרה התזונתית שלהם. תחליטו אתם, כל אחד לביתו, מהו ממתק, תגדירו קודם לעצמכם ההורים כמה אפשר לאכול ביום, ותנהלו את המסרים לילדים באותה צורה. זאת אומרת, אל תייצרו מסרים של אולי אחר כך, או אם תאכל יפה, או לא יודעת, נראה אחר כך, כי זה מסרים שילדים לא יכולים להכיל, וכשילד שומע אחר כך, או אולי, זה רק יגרום לו לבקש עוד ועוד.
אז תהיו ברורים, כי זה יעשה שקט עבורכם ועבורו. אני עוברת למחשבה הבאה. האסטרטגיה הבאה שאני רוצה להשתמש בה כדי לצמצם בררנות אכילה, כדי לשמור הרגלי האכילה וכדי לשמור על חלוקת האחריות, זה הגשה מרכזית והאכילה המשפחתית. אז אכילה משפחתית כבר הזכרתי. הגשה מרכזית, הכוונה שלה זה שהאוכל מונח במרכז השולחן, לא בצלחות אישיות, כי בצלחות אישיות, כשאני מגישה לילד שלי אוכל, אני שמה לו את הפנטזיה שלי. אם זה ילד שלא אוהב לאכול, אולי אני אשים לו קצת יותר, כי אני נורא רוצה שהוא יאכל. אם זה ילד שאולי אני דואגת מעלייה שלו במשקל, יכול להיות שאני אשים לו פחות ממה שהוא היה רוצה לקחת בעצמו. הכמות היא לא באחריות שלי. מה הוא אוכל זה גם לא באחריות שלי. האחריות שלי היא לשים אוכל במרכז השולחן, צלחות ריקות, ולהגיד בתיאבון, לאכול מה שאני בוחרת, לדאוג שעל השולחן יש גם מנה שהוא מכיר ואוהב, ולא להגיע למצב של אין ברירה, כי אף אחד מאיתנו לא חי, לפחות מרבית האוכלוסייה בארץ, אף על פי שיש אוכלוסיות שבאמת אספקת מזון היא דבר לא כזה מובן מאליו, אבל לצורך השיחה שלנו אני אגיד, שרובנו כנראה מצליחים לשים מגוון תזונתי בשולחן, והילדים שלנו הם לא במצב אין ברירה, זאת אומרת שאם אני אגיש עכשיו פשטידת ברוקולי ואני אגיד זה מה יש, אין שום דבר אחר, זה לא יקדם את הילד שלי לאכילה של הדבר הזה, אז הוא יגיד אני לא מעוניין, תזכרו, הוא מדויק לעצמו, הוא יודע מה הוא רוצה, אם העולם לא מקשיב לו, הוא רק צריך להתנגד יותר. אבל אם אני אוכלת פשטידת ברוקולי וטעים לי, הוא יראה את זה בשפת הגוף שלי. ותראו איך לאט לאט, אותם דברים של שפת גוף, של ההרגשה מרכזית מתוך חלוקת אחריות, ומתוך הכבוד לזה שיש לו דעה, ישתלבו וישרתו את המטרה שלכם. כשהילד מרגיש בשליטה על הסיטואציה, לא שליטה, גם לדחוף את הצלחת זה לשלוט, אבל זו שליטה שלילית, זו שליטה מלבחור לשלוט בהתנגדות. אני רוצה שהילד שלכם יבחר את מה הוא כן רוצה לעשות, זאת אומרת שהוא יכניס לצלחת של עצמו במקום להדוף אותה. וכשאני מייצרת אכילה משפחתית והגשה מרכזית, זה מרחיב את החשיפה החושית שלו, שחשובה מאוד מאוד לגיוון התזונתי שלו. כשילד נחשף קודם כל בראייה, ואפילו באיך נשמע לעיסה של גזר, לא רק כי הוא לועס אותה, אלא כי הוא גם שומע מישהו אחר לועס, אז החשיפה שלו עולה, והיכולת שלו תשתפר. תדמיינו שחושים זה כמו להיות בחדר חשוך, נגיד להיות שעה בחדר חשוך, ופתאום לצאת לשמש של 12 בצהריים. זה תחושה של איזה עומס כזה שמסנבר אותנו נורא נורא חזק. זאת תחושה שילדים יכולים לחוש גם במאכלים. כשאני אומרת לילד שלי שרק נגע עם קצה הלשון בקציצה, ואני אומרת לו, טוב, מה הבעיה? תיקח כבר את כל הקציצה. מה הבעיה? זה הבדל של שמיים וארץ, זה הבדל של חושך ואור מבחינתו. אל תדחקו בילדים לעשות יותר ממה שהם רוצים כרגע, כי זה רק יגרום להם לא לנסות בכלל גם בפעם הבאה. כי כשהציפיות שלי עולות גבוה מדי, אני כהורה, אם אני מעלה את הציפיות שלי, והילד שלי רק עשה ככה, ואני אומרת לו, יאללה, עכשיו ביס, אז מבחינתו הוא יסתכן. ברגע שהוא עשה ככה, העולם, אנחנו ציפינו ממנו להתקדם ולעשות יותר מזה, והוא אומר, אז בעלות תועלת, עדיף לו לא לעשות את זה יותר, עדיף לו לא להתנסות ולא לטעום. רגע. את המזווה הביתי, שהוא לגמרי באחריות שלי, ואת האופן שבו אני מגישה את האוכל, זו האחריות שלי. אני מאוד מאוד רוצה שתעזרו בהקפאה. אני מאוד מאוד רוצה שתכינו מזונות שהכנתם בבית, כי הם תמיד עדיפים על פני מזונות מעובדים. הרעיון הוא כזה שגם אם אין לי זמן עכשיו, אוקיי? מה שאתם רואים בתמונה זו חביתה. בסדר? חביתה שמרוח בפסטו, ואם תגידו שפסטו זה אקסטרימי מדי, אז תמרחו גבינה לבנה או טחינה. בסדר? היכולת להגיש חביתה בצורות שונות, מייצרת גמישות מחשבתית אצל הילדים. היכולת לגלגל חביתה, ולקרוא לזה חביסושי או חביתת סושי, מקרבת במחשבה ילד לזה שהוא יאכל סושי. זה לא אומר שמחר זה יקרה, אבל זה אומר שאני פותחת לו, אני מרחיבה את הגמישות שלו כלפי האכילה. אז תדאגו שאתם חותכים אוכל בצורה שונה, תדאגו שאתם עושים מיקסים שונים, למשל, לא חייבים תמיד את הקציצות ליד אורז, אפשר לפעמים את הקציצות ליד פירה, כדי לייצר את אותה גמישות. אני חושבת או אני ככה פוגשת הרבה הורים, שבעצמם אוהבים העדפות מאוד מאוד תבניתיות וספציפיות באוכל, אפילו מבלי לשים לב לזה,
וכשאני רוצה לפתוח את הילדים שלי למגוון רחב יותר, אני רוצה להרחיק את הקיבעון, להרחיק את התבניות הידועות והקבועות, ולכן אני משתדלת לא לייצר אצלם את ההפרדות או את הקיבעונות. הפרדות זה לדוגמה להגיש בצלחת מחולקת, כדוגמת הצלחת הזאתי, בסדר? אני לא רוצה להגיש את האוכל שפה הקטיטים ופה האפונה ופה הקציצות, אני רוצה לשים צלחת שיש סיכוי שהמאכלים יתערבבו בתוכה, כדי לא להזמין את ההפרדה הזאת, שאולי תגיע בכל מקרה, אבל אולי גם תגיע כי אני יוזמת אותה. אז תעזרו בפריזר, מזון בפריזר הוא מזון טוב מאוד ומאפשר לי גיוון תזונתי. למה? כי אם הכנתי היום קציצות, והילדים שלי לא אכלו את זה, אכלתי רק אני את זה, אז הסיכוי שיהיה לי מוטיבציה, זוכרים את הפירמידה של המוטיבציה, היא עובדת גם עלינו כמבוגרים, לא רק על הילדים, הסיכוי שיהיה לי רצון להכין עוד פעם את המנה הזאת הוא קטן, ולכן אני רוצה להקפיא חלק מהקציצות, כדי שאני אוכל להניח את זה בחימום טוב בסיר או בתנור, שממש מחזיר לזה את החיות, למרכז השולחן גם בשבוע הבא, כדי שהילדים שלי ייחשפו לזה עוד פעם, בלי שאני אהיה מתוסכלת מההכנה הנוספת. מזון ביתי מכל סוג הוא תמיד עדיף על מזון קנוי, גם אם אני מכינה עוגיות שיש בהן סוכר, אני תמיד אעדיף את הביתיות על פני הקנויות, בעיקר בגלל שהתחושה משתנה והמרקם, וכי אני יכולה לשלוט באיזה קמח שמתי. אני כמעט בכל המתכונים יכולה לשים קמח כוסמין, בלי שהילדים ירגישו שינוי. אני הזכרתי גם שמזון מעובד בעצם מייצר איזושהי אדישות של הפה, זאת אומרת, הפה מתרגל לאכול רק מאכלים בטקסטורה מסוימת, בתחושה מסוימת, בטעם מסוים, ברעש מסוים שזה עושה. מזון ביתי, תמיד יש איזשהו שינוי בצורות ההגשה או הטעם שלו, וזה מאפשר לי את הגמישות של התחושה בפה. אני נכנסתי למטבח בגיל 6 כילדה, ואני יכולה להגיד שעד היום אני שם. אני בן אדם שהיכולת התארגנות שלו היא לא מופלאה, אני צריכה לעבוד תחת לחץ כי זה ממש מכניס בי אדרנלין, אבל ילדים יכולים ללמוד דרך המטבח כל כך הרבה דברים, תסתכלו רק על התמונה הזאת, ודרך התמונה הזאת אני יכולה להסביר לכם שאני יכולה ללמד מספרים, כי אני כותבת פשוט מספרים מעל המצרכים עם איזשהו דבק שמתחתי. לצורך העניין, כאן יש נגיד מצרכים לאיזה פנקק תפוח, יכול להיות שהילד שלכם לא אוכל תפוח, אבל הוא יסכים לאכול פנקק שהוא הכין ממחית של תפוח. האם זה אותו דבר כמו לאכול תפוח? לא. האם זה מקרב אותו לאכילת תפוח? לגמרי כן, כי זו מערכת יחסים. וכרגע הוא מסכים לאכול את הפנקק תפוח, ובהמשך החיים הוא יסכים לאכול גם את התפוח. אל תסתכלו כל הזמן רק על התוצאה הסופית, על זה שהוא יאכל תפוח. תבינו שיש שם דרך, כי בסוף זו מערכת יחסים. אז אני יכולה ורוצה להכניס ילדים למטבח, כי שם מתבצע חיבור רגשי מאוד עמוק. ילד שמניח את הארוחה שהוא הכין במרכז השולחן, זה כמו ילד ששם את במוזיאון, זה כמו ילד שגאה ביצירה שלו. כולנו בארוחת שישי או בארוחת חג אומרים, תטעמי את האורז, הכנתי מתכון חדש, תטעמי את העוגה, הכנתי משהו חדש. כולנו גאים בתוצרים שלנו. תנו לילדים שלכם להיות גאים בתוצרים שלהם מגיל מאוד צעיר. מה זה צעיר? מרגע שילד עומד בעמידה יציבה, בהתאמה לגובה השיש. זה לרוב יקרה סביב גיל 1.5 שנה. הכנסה למטבח פותחת חושית, מחברת רגש לתוך הדבר הזה, ומעלה את התעוזה. התייחסתי בכמה הקשרים לזה שהפה שלנו הוא ממש כמו איזשהו איבר רב תפקודי, רגע, שלוק, כמו איבר שיש בו המון תפקודים, ואני רוצה כל הזמן לתת לו אימון משתנה. אני לא רוצה שהאימון שלו יהיה חד גוני, אני לא הולכת לחדר כושר ועושה רק כפיפות בטן, אני עושה כפיפות בטן, מחזק את הידיים, ואולי אני עושה אירובי, אני כל הזמן צריכה להפעיל את כל האיברים שלי, ואותו דבר בפה, תייצרו גירוי תחושתי משתנה. למשל התפוח שבתמונה, בסדר? ילד שלא רוצה לאכול עם הקליפה, אז יכול להיות שהוא יורק את הקליפה, ואתם אומרים, אוקיי, אם הוא יורק את הקליפה, אז אני אקלף לו את התפוח, ואני אומרת לכם, אל תקלפו, או תקלפו חלק, או תשאירו קצת כתמים של קליפות, כדי לעזור לו להסתגל לדברים שעכשיו פחות נעימים לו, או יותר קשים לו. אז תעזרו לו בזה שאתם מגישים בצורות שונות, בחיתוכים שונים, כי כל צורת חיתוך, למשל, אם אני חותכת תפוח לאורך, זה יאפשר אכילה בצידי הפה,
אוקיי? שנייה אני אדגים לכם עם משהו. אם אני לוקחת את הקש הזה, והקש יכול להגיע לצדדים של הפה. אם אני אקח תפוח שחתוך לרצועות, יש סיכוי סביר שהוא יגיע לצדי הפה וישפר לי את תפקוד הלעיסה. אם אני נותנת תפוח בטבעת, בסדר? אתם מכירים את זה שנותנים טבעת של תפוח שהוצאנו לה את הגרעינים. אז בעצם ילד מכניס את זה עם קדמת הפה. זו טכניקה לעיסה שונה וקצת פחות משוכללת. אז חיתוך לאורך עוזר לנו בעידוד התנועתיות וביכולות של הפה, ובהמשך גם ביכולות הדיבור. זה לא בהכרח שילד שמתקשה באכילה יתקשה בדיבור או הפוך, אבל יש ילדים, זה תלוי במקור של הדבר, אבל יש ילדים שאנחנו נראה אצלם את הכל, קושי באכילה, קושי בדיבור וקושי בהתארגנות אפילו של שתייה מקש, כי הכל נשפך להם לצורך העניין. אנחנו ממש מתקרבים לסוף, ואתם יכולים גם, אני מזכירה לרשום שאלות. אז המעורבות במטבח, כמו שאמרתי, מייצרת איזושהי חוויה של אמן בסדנה פתוחה כזאת. יש לו חומרים, והוא יכול ליצור פה, ואני מאוד מאוד רוצה את הדבר הזה. אני אגיד שכשילדים עובדים במטבח, אז הם הרבה פעמים הרבה יותר engaged, הרבה יותר סקרניים ומחוברים לסיטואציה, ואז הם מעזים יותר, אוקיי? אם אני לוקחת ילד ומכניסה אותו לתבנית הידועה, שיושבים עכשיו בארוחת ערב, ואמא אומרת לו ככה, ואבא אומר לו ככה, והוא בכלל לא רוצה ככה, אז כבר יש איזה פינג פונג של התנהגויות ידוע מראש. כשעוברים לשיש, או יוצאים מהטריטוריה הקבועה, ילדים מעזים הרבה יותר. במטבח אפשר להגשים הכל, יש חופש לביטוי, ויש תחושה של משמעות, ויש גירוי חושי, ויש ידע ויש חקירה, ובכל גיל אפשר למצוא את רמת הריגוש. אל תיתנו לילדים שלכם רק לערבב ביצה. זה לא מרגש בגיל 6, בסדר? בגיל 6 אני רוצה שילד ישתמש במשקל, אני רוצה שילד יהפוך את החביתה, אני רוצה לתת להם להיות משמעותיים, כי המשמעות הזאת תכניס להם מוטיבציה ותרחיב את הסיפור שלהם עם אוכל. אוכל זה לא רק מה שנכנס לפה, זה היחסים כולם, זה היחסים איתכם, זה היחסים שלהם עם המזון, וזה בעצם היכולת שלהם לספר סיפור שלם, וגם ילד שאוכל 6 פריטים, תמיד תזכרו שכרגע הוא אוכל 6 פריטים. זה לא אומר שלא צריך להתערב, זה לא אומר שלא צריך לטפל, אבל זה אומר שזאת המסוגלות הנוכחית שלו. ואם הילד שלכם, לצורך העניין, מתקשה בכתיבה, או מתקשה בפעילות מוטורית, יש לי הרגשה ששם יש לנו כהורים סבלנות. אנחנו מבינים, קשה לו, ואנחנו ניקח אותו לחוג, ואנחנו זה, אבל אנחנו לא נדרוש ממנו כל כך הרבה, כמו שלפעמים אנחנו מעזים לדרוש מהם באכילה. אבל זה, אם אתם לא שם ואתם לא דורשים, אז שפו לכם, אבל אם אתם כן, אז תנסו לחשוב על זה במובנים קצת אחרים. ילדים הם לא אוכלים כדי לשמח אותנו, והם לא אוכלים כדי לתסכל אותנו. הם אוכלים כדי לגדול. התפקיד שלנו זה לעצב עבורם סביבה מיטיבה, ואני אגיד לסיכום שאנחנו חיים בעולם שגם ברמה החדשותית וגם ברמת הגירויים שאנחנו נחשפים אליהם, גם ילדים קטנים, בסדר? הם רואים פרסומות, הם רואים מיליון דברים. התפקיד שלנו זה לעשות טיפה שקט בסביבה המאוד רועשת, ואני מקווה שקיבלתם כמה כלים היום כדי לעשות את השקט הזה. זהו, ותודה רבה לכם על ההזדמנות, ועכשיו אני אשמח לענות על שאלות שאני רואה ככה שעולות בצ'אט. ליאת, את רוצה שאני אעשה את זה, או שאת רוצה? את רוצה אני אקריא לך? אני מצליחה לראות, וככה גם אספתי בלוגים עלייה. אז שלך, ובאמת יש פה יופי של סופרלטיבים, כי באמת הרצאה מאלפת, אז אתם מוזמנים להמשיך לשאול שאלות, אז בואי נתחיל מההתחלה. מעולה, אני מתחילה מהשאלות, את רוצה להוציא אותי משיתוף מסך, או שזה בסדר ככה, זה נוח ככה? תודה. אז ככה, נשאלו כמה שאלות כשדיברתי על השפה. תראו, אני כזה עוברת, אני מנסה ללקט ככה שאלות שהן ביחד. אז לקרוא ספר או לספר סיפור, תמיד תשאלו את עצמכם מה הסיבה שהכנסתם את האלמנט הזה. אם הסיבה זה כדי לזכות בקשב של הילד שלכם, אז כן, זו הסחת דעת. אם הכנסתם מוזיקה וכל היום אתם שומעים מוזיקה, אז כנראה גם לא הייתם שואלים אותי את השאלה הזאת. אבל אם הכנסתם את זה כאסטרטגיה, אז תבדקו מה הסיבה שהילד שלכם לא רוצה להגיע לשולחן.
אם הילד שלכם לא רוצה להגיע לשולחן, אז זה או שהוא לא רעב, או שמשהו בסיטואציה דוחק בו ומלחיץ אותו. אז אני מקווה שזה עונה לכם על השאלה, כי שראיתי שאלו גם על ספרים וגם על מוזיקה. יש פה שאלה של ספיר, שמדברת על קושי בפיתוח מיומנות אכילה לילד עם עיכוב שפתי. אז הזכרתי את זה טיפה בסוף. תראו, הפה שלנו, דרכו קורים המון דברים. אנחנו אוכלים, אנחנו גם מדברים, אנחנו גם נושמים, אנחנו גם, עכשיו אני אגיד את הקונטרות של זה, בסדר? אנחנו גם נוחרים בלילה, אנחנו גם מריירים, אנחנו גם לא מצליחים להגות מאוד טוב את המילים. זאת אומרת, אם התפקוד הנשימתי שלנו לא טוב, אנחנו עשויים לנחור בלילה. אם תפקוד הלשון שלנו לא אידיאלי, אנחנו עשויים לייצר איזשהו דיבור לא ברור, וכן יכול להיות קשר בין הדברים. זה לא טיפול כמובן מה שאני עושה עכשיו, אבל אני אגיד שבאופן כללי, כשיש איזושהי שאלה על תפקוד שקשור לפה, תמיד שווה לפנות לרופא אף אוזן גרון, לשאול האם יכול להיות שיש איזשהו קושי מבני שמשפיע על התפקוד של הילד, במקביל לעבוד על הקושי שצריך, אם זה אכילה, אם זה שפה, אבל בהחלט יכולים להיות דברים שקשורים. אני אגיד שעבור כל הילדים, אני תמיד מעדיפה לשכלל את התפקודים של הפה. לצורך העניין, לשתות מקש, גורם לי לעשות פעולות הרבה יותר מתוכננות, אסופות ומדויקות, ועל כן נעודד שתייה מקש, על פני לצורך העניין, שתייה מכוס עם כזה קש עבה, או עם איזה כוס שכאילו לא נשפכת כזאת, ומייצרת איזושהי טכניקה שאין אותה באמת, והיא נועדה רק כדי שלא יישפך לי מים בתיק. אז תמיד תחשבו מה מצריך קצת יותר מאמץ, ותעודדו את הילדים לעשות את זה. עדי שאלה על ילד בן 6 שאוכל רק שניצל ופחמימות, הוא מסוגל לפסול את חתיכת השניצל לפי המראה, אוקיי? זה בדיוק הדוגמה, זה כמו שאני יכולה לפסול מישהו שעשה לי ככה עם הגבות, בסדר? כי מבחינתי הוא העביר עליי ביקורת. אז ברגע שחושבים על זה בעולם מושגים אחר, קצת יותר קל לקבל את זה ולהבין שזה באמת איזשהו קושי. פנקיקים הוא בורר לפי צבע בעיר, הוא לא מוכן אפילו לגעת בשקית של ירקות ופירות, אוכל קציצה, איך את ניגשים, הוא היה אוכל הכל עד גיל 3. זה שהוא היה אוכל עד גיל 3 הכל מושלם, זה אומר שהתפקוד אפשרי. עכשיו את צריכה להבין שככל שילד גדל, הרגישות שלו הולכת ועולה. כמו שהסברתי, נגיד אנחנו עד גיל 1.5-2 אוכלים הכל, מכניסים הכל לפה, מכניסים עלים, מכניסים כל מיני דברים לפה. ככל שהמודעות המחשבתית שלנו עולה, אנחנו הופכים להיות בעולם יותר זהירים ויותר הססנים. אז מה שאני רוצה שתעשי זה שא', אם את מרגישה שהבררנות שלו היא משמעותית, שווה להתייעץ ולהגיע ממש לאיזשהו מענה מקצועי אישי, אבל באופן כללי, הלוואי ותקחי מההרצאה הזאת כמה נקודות שקשורות לסקרנות ולזה לוודא שאתם לא מבטלים את התחושות שלו, זאת אומרת שאתם לא, כשהוא בוחר את השניצל אז אתם אומרים לו, נו שטויות, מה הבעיה? זה בדיוק כמו אחר, כי מבחינתו זה לא אחר, והילד שלך רואה את החיים בזכוכית מגדלת, ואם אני אגיד לו שהוא לא רואה אותם בזכוכית מגדלת, אז הוא צריך להתנגד יותר. אז תשאלי אותו, מה יעזור לך? איזה חתיכה אתה בוחר? תערבי אותו במטבח, תני לו להיות במגע חושי עם הרבה דברים, אבל לא בשולחן, אלא דווקא בשיש. בעצם כל ההמלצות שאמרתי פה בהרצאה יכולות לעזור, ושוב, אם אתם מרגישים שיש קושי ממש כזה משפיע עליו תפקודית, אז שווה לקבל גם מענה ייעוץ אישי. שזה יכול להיות או מדיאטנית או מקלינאי תקשורת שמתעסקת בתחום. עדי שואלת על תינוק בן 1.5 שנה, שזה לא בדיוק הגיל, אבל בואו נראה רגע, לא מסוגל לטעום, משכה להגיד בכל המחים כל אלה. אוקיי, שוב, עדי, אני רגע מתעלמת מהגיל, כי זה כאילו לא הטווח גילאים שלנו, אבל כמו שאמרתי, הגיל הוא לפעמים רק מספר, ולפעמים ילד בגיל 1.5 שנה יתנהג כמו ילד בגיל 2, את גם כותבת שהוא היה אוכל הכל, ילד שחותך בקאט, מגוון רחב של מאכלים, אני רוצה לוודא שלא קרה איזשהו משהו שהוא חווה בעוצמות, זה לא חייבת להיות איזושהי דרמה מאוד גדולה, זה יכול להיות, אני אתן לכם דוגמה, נגיד ילד שבעקבות המלחמה העבירו את המרחב, העבירו את הגן לגן אחר, זה גרם לו להפסיק לאכול בגן, בסדר? למה? כי כשאני כבן אדם, כיצור מאבד שליטה על החיים, אני לוקח שליטה איפה שאני יכול, אני יכול בפה ואני יכול בפי הטבעת, זאת אומרת ילדים יכולים להביע את חוסר הביטחון שלהם, בזה שהם סוגרים את הפה, לא אוכלים, סלש לא מדברים, סלש לא מוציאים את המוצק, כל אלה זה פעולות של סגירה, או מתאפקים עם יציאות, או מתפנים רק בתחתונים ולא מוכנים בחיתול, אז כשיש איזשהו חיתוך כזה חד משמעי, תבדקו אם היה איזשהו שינוי סביבתי שיכול להיות שזה ביטוי עבורו, ותנסו להחזיר לו את הביטחון במרחב הנוכחי.
אוקיי, שירים ברקע עניתי, הקראת ספרים עניתי, לנועה ועדי ונטע. אם הוא מבקש מזון אחר ממה שהוגש לשולחן, שאלה מעולה. אם הילד שלי, הלקוח, בסדר? בואו ניקח את סיטואציית הלקוח. אם הלקוח שלי מבקש עכשיו חולצה בגזרה אחרת, אז אני יכולה לשאול אותו למה אתה מתכוון, ואז הוא יגיד לי, אני מתכוון ליוגורט, בסדר? הגזרה האחרת ממה שהגשתי שהוא רוצה זה יוגורט. אז אני אגיד לו, אוקיי, הנה יש פה יוגורט במקרר, וזה יוגורט שאין לי בעיה שהוא יאכל אותו, כי זה יוגורט טבעי, אז אני אגיד, אוקיי, בוא תוציא גם יוגורט. ונגיד שהלקוח שלי או הילד שלי אמר, אבל אני רוצה לזניה היום, אז אני אגיד לו, זה רעיון מעולה. אני לוקחת עכשיו את הדפי לזניה, אני שמה אותם ליד השיש, כדי שמחר אני לא אשכח להכין לך. הקשבתי, כיבדתי, אבל כרגע אני לא יכולה לממש את זה. אבל ברגע שאתם לא מתנגדים ואתם לא אומרים, זה מה יש, אנחנו לא מסעדה, כל מיני כאלה עטפות, אז ההתנגדות נעלמת, בסדר? ויכול להיות שהוא יבחר לא לאכול את מה שהיה שולחן, או לא יאכל כמו שדמיינתם, ועדיין תצטרכו לכבד את זה. מה עושים לגבי קופסאות האוכל של הגן? זו סיוון שואלת, בהיבט של כמות. אני שולחת את הכמות שאני רואה שהילד שלי אוכל בפועל. אם הילד שלי מחזיר כל יום, אני מקווה שהבנתי את השאלה שלך, אבל נגיד שאני שולחת לחמניה, אני אומרת לעצמי, זו לא לחמניה גדולה, הגיוני שהילד שלי יאכל את זה, אבל הוא באופן סיסטמטי, בסדר, עכשיו אנחנו כבר בחודש אפריל, מחזיר לי כל יום 3 לחמניה או רבע לחמניה, זה אומר שהכמות ששלחתי יותר גדולה ממה שהוא רוצה או מסוגל לאכול. תקטינו את הכמות. אל תפחדו להקטין, כי הקטנה, בנקודת המבט של ילד, זה אומר שאתם ראיתם אותו, זה אומר שאתם מתאימים לו. הורים ששולחים ירקות בקופסה, או תמיד שולחים אקסטרה, ושלא יחסר לו וזה, יכול להיות שהילד בהצפה בכלל. בסדר? ילדים, קופסת האוכל, מבחינתי עבורם, זה כמו חפץ מעבר. זה המרחב הפרטי שלהם, אני לא יכולה כל הזמן לשחק עם זה או לשגע את זה, ואני מאוד מאוד רוצה שכשילד פותח את הקופסה, הוא ירגיש בנוח מולה, מול הכמות ומול מה שיש בה. נועה שואלת איך גורמים לילד להיות יותר מעורב במטבח, מעולה, הוא מתייאש מהר. אז את כותבת שאת מנסה להכין איתו, אבל הוא מתייאש. ייאוש יגיע או כי קשה לו, בסדר? נגיד נותנים לו פעולות שהן קשות לו, או כי משעמם לו, כי כל היום נותנים לו לערבב, או כי אומרים לו, בוא תעזור לי, אני לא רוצה את העזרה שלו, אני רוצה שהוא יהיה שותף, אני חושבת שאם תכין איתי ביחד את הארוחה היום, יצא לנו סלט, לא יודעת, משהו שלא טעמנו אף פעם, או אני יודעת שכשאתה מערבב את החביתה, היא יוצאת בדיוק כמו שאני אוהבת, היא יוצאת תפוחה כזאת. אני אגיד לו משהו אמיתי על מישהו ואיך הוא יכול לקדם את ההכנה במטבח. עוד דבר שיכול להיות זה שלא פגשתי את תחום העניין שלו, זאת אומרת זה לא מעניין אותו לחתוך או לשטוף או לקלוף, אבל למשל הוא מאוד מאוד אוהב מספרים, בסדר? ילד שאוהב מספרים, אני רוצה שהוא ישקול על משקל דיגיטלי במטבח, אני מתחברת לתחום העניין שלו, תחום העניין שלו לצורך העניין זה מכוניות, אז אני אדבר איתו תוך כדי הכנה, על מה נהגי מרוצים כנראה אוכלים לפני התחרות שלהם, ואם בכלל יש לזה משמעות למה לאכול לפני. קחו את תחום העניין שלהם ותכניסו למטבח, זה ממש כמו כל שיחה אחרת, זה ממש כמו כל הזמנה אחרת לאינטראקציה. אילנה שואלת על ילדים שרגילים לקבל קינוח בסוף הארוחה, איך להפחית להעלים את ההרגל. אז אני אשאל אותך אילנה, האם הקינוח הגיע כתמריץ? זאת אומרת, האם באיזשהו שלב אמרתם להם, אם תאכלו יפה אז תקבלו קינוח, ואם לא תסיימו אז אין קינוח, כאילו האם אתם משתמשים בזה? אם אתם לא משתמשים בזה, מעולה, אז גם אין לי בעיה שהם יאכלו קינוח, כי אז זה אומר שגם אם הוא אכל ביס אחד, אז הוא יכול לאכול קינוח בסוף הארוחה, כי כולם אוכלים. תבחינו רגע בין זה שכאילו, אני ממליצה לכם לקרוא לכל הדברים בעולם המתקים, גם לחטיפים וגם למתוקים, להחליט מה המידה הידועה ולמקם את זה, לא כתנאי ולא כפרס. זאת אומרת, אני חושבת שהכי קל אחרי מסגר, אם הגעתם למצב שיש לכם כל יום אוכל משהו קטן, אז תבחרו את הגודל, אני תמיד אמליץ על שוקולד, ולא על חטיפים מלוכים או שקיות גדולות של משהו, אלא תמיד שוקולד קטן וארוז, יותר טוב לבריאות השן, פחות משפיע על תחושת השובע בגלל גודל המנה, ויכול להיות שהדבר הנכון לעשות זה פשוט להגיש את זה בשעת אחר הצהריים ליד צלחת עם פירות, לא כתנאי אלא פשוט להגיש את זה גם וגם. כשהילד מבקש קינוח בסוף הארוחה, אז תגיד לי שכבר אכלנו ממתק היום, ומחר אחרי הצהריים הוא יכול לאכול עוד אחד. אפשר גם לעשות את זה באיזושהי התרמה, ולהגיד, תקשיבו, שמנו לב שבזמן האחרון יש הרבה ממתקים, אנחנו נאכל כל יום אחד. ואז לשחק עם זה, לפעמים אחרי הצהריים, לפעמים אחרי ארוחת ערב, העיקר לא לייצר צימוד. זאת אומרת, ילד לא אמור לקבל שוקולד בגלל שהוא אכל, כי אם
הוא מקבל שוקולד על עצם זה שהוא אכל, אז מה זה אומר על האוכל? שהאוכל זה מה? שיעורי בית, שזה מבאס, שזה תחנת מעבר. תמיד תחשבו על המסרים השיווקיים שאנחנו מעבירים בלי להתכוון. תודה, יש פה פשוט מילים שמשמחות לי את הלב. אוקיי, נטה שואלת לגבי האם מותאם בגיל 3.5 להסביר מה זה מזון בריא ומה זה לא. אני אענה לך בשיא כאילו קיצוניות. אני לא חושבת שאפילו אנחנו כמבוגרים אנחנו לא מבינים את זה בתוך הגוף שלנו, אנחנו יודעים את זה. אז מה שהייתי מסבירה לילד בגיל הזה, זה אני הייתי אומרת שאנחנו אוכלים מזון מגוון, הייתי מדברת יותר על מגוון, ומדברת על זה שסוכר ושומן או חטיפים אנחנו אוכלים מעט. אני אתן לכם אנקדוטה קטנה, הבת שלי יום אחד שהייתה בת 3, חזרה מהגן, ואמרה לי שהיא לא אוכלת קציצות, כי הקציצות הן בריאות מדי. עכשיו, היא לא אהבה קציצות, בגן כל הזמן ניסו לקדם לה את זה, ואמרו לה, זה בריא, זה בריא, זה בריא, זה בריא. אז בריא הפך להיות משהו שהיא לא רוצה, כי היא לא אוהבת קציצות, ואמרו לה שזה בריא, אז היא לא רוצה לאכול אוכל בריא. בסדר? תבינו שהמושג בריא הוא מאוד זה, אני לא אומרת לא לדבר אליו, אבל אני חושבת שיותר נכון לדבר על מגוון, זה שאנחנו אוכלים כמה סוגים. עדי שואלת לגבי כל ארוחה, הילד מבקש קטשופ ומיונז, לפעמים זה מרגיש שהוא אוכל קטשופ עם נגיעות של אוכל, האם להתעקש להוריד אותם? לגמרי. לא בהכרח להוריד, אבל למנן את הכמות, קטשופ ומיונז, מזונות אולטרה מעובדים, סופר סופר מעובדים, ממסכים לנו את כל תחושת הטעם, בגלל זה הוא גם כנראה משתמש בהם, וככל שהוא משתמש בהם יותר, היכולת שלו לאכול טעמים שהם בלי זה, תלך ותרד. אז מה שאני ממליצה לעשות, זה לקחת צלוחית קטנטנה, אני בדיוק מנסה להסתכל אם יש לי פה אותה, שאני תמיד מדגימה איתה, אני אומרת לו, לצורך העניין, אני אומרת, הנה, פה אתה יכול לשים לך, טוב אין לי, אבל יש לי משהו דומה, נגיד, קחו כלי ממש קטן, ילדים אוהבים לדעת שיש להם שליטה על משהו שלהם, גם אם זה קטן, שים פה קטשופ, זה הכמות שאפשר להשתמש, ואז הוא יגיד, אז אני לא אוכל יותר, ותגיד לו, בסדר, אני סומכת עליך, זוכרות, אני סומכת עליו, לא מוותרת, לא דורשת, סומכת עליך שאתה עושה את הבחירות שלך. תגבילי את כמות המזונות המעובדים, כמו גם את החטיפים והמתוקים. ילד שמבקש הרבה ממתקים וכמעט לא אוכלים בבית, אז תגדירו מה אפשר לאכול בבית, ואז הוא יגיד לך, אבל אצל דני אוכלים מלא ממתקים, ותגידי לו נכון שבבית של כל אחד יש הרגלים שונים. אל תיבהלו מזה, כי יש בתים שרואים בהם הרבה טלוויזיה, ויש בתים בהם שקונים הרבה מותגים וצעצועים. בסדר, כל אחד יעשה את הבחירה ההורית שלו, ולא צריך להתנצל עליה, ההפך. מה לגבי סטינג? יש עדיפות לארוחה סביב שולחן לעומת נשנוש על הדרך בסלון, זו שאלה של הילד, אני מאמינה שאת נוצאה לזהות את התשובה שלי עוד לפני שעניתי אותה, אבל כן לגמרי בישיבה, במודעות, לא תוך כדי תנועה, תחשבו שהיום הילדים שלכם צעירים, נגיד בגיל 6, אבל מה שאתם מייצרים עכשיו, זה הרגלים, בסדר? זה מה שזה, זה הכי טוב שהם יפגשו בהמשך חייהם, בסדר? כולנו כנראה כבר אוכלים עם פלאפון ביד, כי אנחנו עובדים, כי אנחנו עושים, כי התרגלנו. על הילדים שלכם תשמרו כל עוד הם יכולים, תנו להם כמה שיותר שנים שבהם הם אוכלים בצורה מודעת, שהם יושבים ואוכלים. דניאל שואלת על ארוחת בוקר קבועה בשבת של פנקקים, ובנוסף בעבר תוספות היו מייפל ופירות, ועם הזמן זה הפך לריבה ושוקולד. אוקיי, אז בשאר הארוחות בשבוע מכניסים חלבונים, ירקות ופירות, אני חושבת שאוכל זה גם חוויה וזה גם מסורת, ואני ממש בעד שתאכלו עם הילדים שלכם גם ארוחות מתוקות, בטח אם הם מסורת משפחתית. אני חושבת שליד ארוחת פנקקים אפשר גם שם להחליט מה כמות השוקולד ששמים, מתאים לכם, לא מתאים לכם, תשחררו את זה, או תסמכו על זה שזה פעם אחת בשבוע, וגם ליד ארוחה כזאת אפשר לשים פירות וירקות. מרינה שואלת על ילד בן 4 שאוכל ממש מצומצם, תמל בלילה וביום, דייסה מבושלת בשניצל ותפוח, היום נשארנו רק עם תמל ודייסה מבושלת, על השאר מסמן ולא ודוחף, אני לא מצליחה לגרום לו אפילו לטעום משהו אחר, אני אגיד שזה נשמע כמו משהו שמצריך ככה התערבות יותר ספציפית, אז כל מה שאמרנו בהרצאה את לגמרי יכולה ליישם, אבל זה נשמע שיש לו מעט מאוד פריטים, ושזה עוד הולך ומצטמצם, ולכן אני חושבת שנכון ככה לפנות למישהו שיכיר אותו ממש, אבל זה לא סותר את זה שאפשר לעשות את כל מה שאמרנו בהרצאה. אילנה אומרת שכשהיא מגבילה לממתק 1 או 2, אז היא מרגישה ממש רע, וכשהם בחוץ והיא מעולדת, היא מרגישה שהם פורקים עול וטורפים, כאילו לא נותנים להם בכלל. אז אני אגיד, זה נכון שהגישה או המחשבה הטבעית שלנו זה שאם אני לא אתן אז הוא יפור כל עוד. אני אגיד לכם שיש אנשים שיש להם נטייה וחיפוש מוגבר אחרי מקים, וזה לאו דווקא קשור אם תיתנו להם או לא תיתנו להם בבית.
אני חושבת שברגע שתסתכלו על זה כמו על מסכים, בסדר? יכול להיות שהילד שלך במרחב ללא הגבלת מסכים גם יעוט על מסכים, ועדיין נורא קל לנו בלב לשים גבול על מסכים. יש לנו איזה פחד מאוכל ב-DNA של כולנו, בסדר? אנחנו לא רוצים להגביל את הילדים שלנו, אבל אנחנו חיים בסביבה מאוד מאוד מאתגרת ומאוד מוצפת. צריך לבדוק למה זה כל כך קשה לך לשים שם את הגבול, ואולי את מרחמת עליהם, ואולי בעצמך את מאוד אוהבת ממתקים, ואולי, תמצאי את קו האמצע שנכון לך, זה לא בטוח, זה שתתני להם מגירת ממתקים שופעת, בכלל לא מבטיח את זה שהם לא יאכלו הרבה ממתקים גם בחוץ. תזכרו, העדפה למתוק היא העדפה מאוד פיזיולוגית. נועה שואלת לגבי מה עושים עם ארוחה של מגשית לגן לילד שלא אוהב כריכים מלבד טוסט, וכששמים לו את הדברים במפוזר, לא אוכל, שולחים לו את מה שהוא אוהב. גם אם זה פריט אחד ואותו אחד כל יום, אני לא מנסה לעבוד אני לא מנסה לשנות את הרגלי האכילה של הילד שלי דרך קופסת האוכל, בסדר? היא מרחב אחד מתוך כל מיני אינטראקציות ביום, לקופסת האוכל אני רוצה לשלוח לו את מה שהוא אוהב. אוקיי. בן 3 שמסרב לאכול לבד, מבקש שיאכילו אותו, לא מסכים לאכול ולהגיע לשולחן. אורית שאלה את השאלה הזאת, צריך לבדוק מה קורה בגן, בהנחה שהוא בגן. אם בגן הוא אוכל לבד, אז אנחנו אומרים, אוקיי, סבבה, התפקוד קיים. אם התפקוד קיים, אני רוצה לבדוק האם יש לו חופש פעולה, האם הוא מעורב במטבח, האם מגישים הגשה מרכזית, האם אוכלים איתו ביחד, או שזה משימה הארוחה. אחרי שתעשי צ'קליסט על כל הדברים שאמרתי, ותנסי להטמיע את כל הדברים שככה הצגנו בהרצאה, אני נוטה להאמין שהמוטיבציה תעלה. ילד לא צריך להגיע לאכול, אני קוראת לילדים שלי לשולחן, לארוחה. לא בהכרח לאכול. בארוחה יש שיחה על ה' ועל ד', לא על האוכל, על דברים אחרים. זה במת מפגש. אורית אומרת שזה ילד שאף פעם לא רעב, האם זה תקין לגיל הזה? אני טוענת שבעל חיים, דמיין בעל חיים שאף פעם לא רעב, יותר קל לי לדמיין הורה מייצר הצעות לפני שהילד דורש. אם אני שואלת את הילד שלי, אתה רוצה לאכול? כי נראה לי שעבר מספיק זמן, והוא אומר לי לא, ואז אחרי חצי שעה אני שואלת עוד פעם, ואחרי חצי שעה עוד פעם, אז זה קצת כמו לנסות לגמול ילד מחיתולים, וכל הזמן ללכת לך ולהגיד, יש לך פיפי, אתה צריך פיפי, אתה צריך פיפי. כאילו, בעצם אני רוצה שתתני לו את האחריות, הבחירה, אם וכמה לאכול היא שלו, ואני מוסיפה פה שגם הרצון לאכול, עצם הרצון לאכול הוא שלו. שבת בבוקר תקומו, זה יום בלי לוז, בלי זה, אל תציעי אוכל בכלל, גם לא בקבוקים יש, גם לא מעדן, גם לא שום דבר, לא להציע כלום. ותבדקי, האם בשעה 12 או 1 הילד כן רעב ואיך הוא אוכל אז. אל תנסו לזהות את זה על הגוף שלכם ולהגיד, אוקיי, אבל אם לא אכלתי 12 שעות, אז אני עוד שנייה מתעלפת מרעב. הגוף שלכם הוא הגוף שלכם, הגוף שלו הוא הגוף שלו, וצריך לעשות את ההפרדות האלה. שאלה של, אני מקווה שאני הוגעת שם נכון, טרה או טרה, שאלה לגבי בת 5.5 שאוכלת טוב, אבל גם ממש מכורה למתוק. היא לא מכורה למתוק, היא אוהבת מתוק, זו הנטייה הטבעית של הגוף. למה אני נתפסת על המילה הזאת? כי מכור זה נורא קשה לנו לראות אנשים מכורים, זה נורא מתסכל אותנו, אנחנו נורא אפילו לפעמים טיפה כזה כועסים על זה. זה לא מכורה, היא פשוט אוהבת מתוק, וזה לא הופך לבעיה בהכרח, אנחנו לא מאפשרים הרבה מתוק, אבל מרגיש ש60% מהשיחות בינינו על זה. אם 60% מהשיחות שלכם זה על זה, זה אומר שהגבול לא עובר בצורה ברורה. אם הגבול לא עובר בצורה ברורה, תבדקו שיש הגדרה מאוד ספציפית למה זה ממתק בבית שלנו, לכמה מזה אפשר לאכול, והאם יש זמן קונקרטי להגיד לילד, נגיד אתם הולכים לבריכה ואתם אומרים לה אחר כך נקנה ממתק, היא לא יכולה ליהנות בבריכה כי היא רק חושבת על האחר כך הזה. אז תבינו שזה כמו שאני אגיד לך, לא יודעת מה, נגיד אני רוצה לדבר עם הבן זוג שלי והוא אומר לי עוד מעט, אז ברור שאני אקדח לו. תהיו ברורים, אם הוא יגיד לי בעוד 20 דקות אני מסיים שיחה וחוזר אלייך, היכולת שלי להכיל את הדבר הזה תהיה טובה יותר. תבדקי שהגבולות ברורים על הדבר הזה, ממש בסדר שהיא אוהבת מתוק. זה גם ממש בסדר שתגבילו את זה. הילדים שלי שותים חלב מאשר לאכול אוכל רגיל, מה אני אמורה לעשות? את אמורה באופן מדורג ומבוקר ואולי אפילו להתייעץ, אני גם לא יודעת בני כמה, להגביל את צריכת החלב, כי בכלל אנחנו לא רוצים ילדים ששותים אוכל, אנחנו רוצים ילדים שאוכלים אוכל, וברגע שילד שותה כמה כוסות חלב ביום, אז זה בהכרח יכול להחליף, ולהגביל את צריכת החלב כדי לאפשר הרגלים טובים יותר. זה התפקיד שלך, לשמור על ההרגלים שלהם, ואחת הדרכים זה להגיד בבית שלנו,
צורכים מזון מגוון, ולכן אני מגבילה את כמות כוסות החלב. איך מלמדים את הילדים? זה שאלה של ניב, לאכול בארוחה ולא לאכול קצת בארוחה ולנשנש אחר כך. מחליטים שכל האכילה היא ליד השולחן ולא בנשנושים תוך כדי תנועה. גם אם הילד שלי אוכל עכשיו חתיכת תפוח, תדאגו שהוא עושה את זה בשולחן. ואז אם הוא צריך להפסיק פעילות כדי לאכול, מאוד יכול להיות שיהיו פחות נשנושים. כשיהיו פחות נשנושים תהיה אכילה יותר אפקטיבית בארוחה, ותזכרו שהארוחה צריכה להיות כיפית, היא צריכה להיות באווירה טובה, היא צריכה להראות אנשים אוכלים ולא ילדים עושים שיעורי בית ואוכלים כי ההורים שלהם רוצים. יבגני שואל, מכבים את כל הגאדג'טים ואז הוא יבוא ויתנדב לבד משעמום, אני לא בטוחה שאתה שואל, אולי ענית על שאלה כלשהי. אושרית, ילד בן 4 שמסרב לאכול מזונות חדשים מגיל קטן, חי על קרקרים ופחמימות מאורס, פסטה פתיתים, אוהב אוכל רותח מהסיר, אוקיי? ילד שבוחר מרקם מאוד מסוים וטמפרטורה מאוד מסוימת, זה ילד שמעלה לי שאלה לגבי החושים שלו, בסדר? הוא לא אוכל פירות וירקות, לא בשר, עצות של מרפאת אכילה לא עזרו, אז להמשיך לברר. לבדוק כל מה שאמרנו, האם יש איזשהו קושי בבליעה, ולבדוק, לא בבליעה אלא בנשימה, לבדוק אצל אף אוזן גרון, האם יש איזשהו קושי בתפקוד הלעיסה, אפשר לפנות לתקשורת, כאילו זה הילדים שלכם, תמשיכו לברר, גם אם אתם חושבים שהייתם כבר במקום הכי מדויק, כי תמיד אפשר לקדם ילד עוד קצת. דורון, ילד שואלת, ילד בן 3 שאוכל מעט מאוד מאכלים, וגם אוכל רק את הפחמימות, בבית אוכל 2 סוגים, רגע, אני מנסה לראות אם זה שאלה שלא נשאלה, מנסים הרבה דברים כבר מהדברים שהצגתי בהרצאה, לא בטוחים איך לגרום לו יותר להתלהב מאוכל ולטעום דברים. אני אגיד כמה דברים, אפשר ליישם את מה שאמרתי, ואפשר לעשות את זה פרוטוקולי, ואני יכולה להגיד לכם שכשאני מדברת עם הורים, אז אני הרבה פעמים מנסה, כמו שאמרתי לכם למשל על הספר או על המוזיקה ברקע, מה שמעניין זה לא מה אתם עושים, אלא מה הוביל אתכם לעשייה הזאת, זאת אומרת, האם הייתה שם אסטרטגיה, וגם מה, ובאיזה אופן אתם עושים את זה. אם אתם יושבים בארוחה משפחתית, אבל אתם רק יושבים ולא אוכלים, אז מבחינתי אתם לא מקיימים ארוחה משפחתית. אם אתם אומרים שילד בן 3 לא יכול לשים לעצמו אוכל בצלחת, ולכן לא תעשו הגשה מרכזית, אז אתם לא מקיימים את זה. סתם, צריך לעבור ממש אחד את הדברים, וכמובן שאם יש שאלות יותר מורכבות שלא יכולות לקבל מענה בהרצאה, אז צריך להמשיך ולפנות לטיפול, כי בסוף זו הרצאה. ואני מקווה שבכל זאת תקחו עוד משהו ממנה. סיוון שואלת מה לגבי זמני הארוחות, לחכות שיגידו שרעבים או לקבוע זמן, אז אני אגיד שההמלצה היא כן, זה תלוי את מי שואלים, אם שואלים אותי, אני כאשת מקצוע וכאימא, אחכה שלפחות ילד אחד רעב כדי לקרוא לכולם, כי זה מעלה את סיכויי ההצלחה. רעב הוא פונקציה שמאוד רלוונטית לאכילה, אבל גם אפשר להחליט אחרת, שאנחנו מחליטים שבשעה 7 או בשעה 8 יש ארוחה, ואז אני קוראת לכולם וכולם יבואו, אבל אם אני החלטתי מתי שאני עוד יותר צריכה להקפיד על זה שהילד שלי יחליט מה וכמה הוא אוכל. בסדר? אז יש לי את הזכות להחליט באיזה שעה ארוחה, אבל אז אני עוד יותר נאמנה, לזה שהילד יבחר מה וכמה הוא אוכל. אילנה שואלת שאלת סיכום אחרונה, לא? הצטרפה עוד שאלה. משחקיות באוכל, האם זה בסדר להכניס משחקים לשולחן, כמו למשל לדרג כאילו אנחנו מסעדה? שוב, אילנה, התשובה היא תמיד, מה מטרת הדבר? אם את עושה את זה, זה אגב רעיון ממש חמוד, בסדר לדרג אוכל כאילו אנחנו במסעדה, אבל אם תעשי את זה כל יום, אז זה כבר לא יהיה רלוונטי. ואם כל יום נעשה סבב סיפור מצחיק שקרה לי היום, אז זה כבר יהיה תבניתי מדי. תנסו להיות אותנטיים, שבו בשולחן, תדברו עם הבן זוג או הבת זוג, תדברו עם הילדים, תדברו על והילדה, אל תבואו דרוכים, תבואו כאילו תרשו לעצמכם להיות נינוחים בארוחה שלכם, שימו מוזיקה שאתם אוהבים, תשתו כוס יין, תזמינו אוכל שאתם אוהבים, תבשלו אוכל שאתם אוהבים. אל תצפו שהילדים יאמינו שהארוחה זה כיף, אם זה לא כיף לכם. ואם לא כיף לכם, תבדקו למה לא כיף לכם ותשפיעו הפוך. מיכאל שואל את השאלה האחרונה, מה לגבי משחק של הילד באוכל, אכילה? רגע. מה לגבי הילד שבגן,
שזה שתי שאלות שונות. מה לגבי משחק של ילד באוכל אכילה עם הילדים מריחה זריקה, מתי נורמלי וחלק מהחוויה? בעיניי מעל גיל 2 ועוד הרבה קודם, ילדים לא אמורים לזרוק ולמרוח אוכל, הם סיימו את השלב של החקירה החושית של הדבר הזה, ואם הוא עושה את זה, זה כנראה כי הוא מעביר זמן. ומה לגבי ילד שבגן אוכל הכל, אבל מחוץ לגן בררנות קיצונית ולא אוכל כמעט חלבונים, לא מוכן להתנסות. אם זה אותו ילד, אז אנחנו מבינים שיש פה הרבה התנהגות. מה שהוא אוכל בגן זה מה שהוא מסוגל לאכול, מה שהוא אוכל בבית זה מה שהוא בוחר לאכול ממניעים שאני לא יודעת מה הם, אבל הייתי בודקת האם זה המסרים שעוברים, האם מתערבים לו בצלחת, האם מנסים להאכיל אותו, האם כל מה שדיברנו בעצם בהרצאה. בסדר? אבל תזכרו שמה שהילדים שלכם עושים בסך כל התפקודים שלהם, גם בבית וגם בגן, זה מה שהם מסוגלים. זאת אומרת, אז המסוגלות היא ממש טובה. אם הוא אוכל בגן הכל, ועכשיו אתם צריכים לחתור לעבר זה בבית, ולבדוק איפה אתם יכולים לשמור על חלוקת תפקידים מאוד נכונה. תודה רבה לכם. היה לי מאוד כיף. איזה הרצאה מרתקת, ממש, למדנו המון, תודה רבה רבה על כל התשובות להמון שאלות שהיו פה, ואני בטוחה שיהיו עוד. אז אני שמתי פה את הלינק לדף הנחיתה של ברילי, שאתם יכולים להיכנס. עדי רשמה, כתבה את רוב התכנים ששם, אז כדאי להיכנס, זה פה בצ'אט, אני מעלה פה בלינק, תיכנסו, תירשמו, תקראו, ואנחנו מאוד מאוד שמחים שאנחנו נמשיך את המסורת הזאת שהתחלנו היום, בוובינרים ופודקאסטים מעניינים, ולארח מומחים, אז, ואנחנו שמחים מאוד שפתחנו איתך, עדי, כי זה באמת מרתק. ועוד המלצה אחת אחרונה, תזכרו שתמיד שאנחנו שומעים מסר, ובטח אם היו כמה מסרים, אז ניקח ממנו חלק. אז תרשו לעצמכם לחזור להרצאה הזאת עוד פעם ועוד פעם, או כזה לקחת במנות, כדי שבאמת תצליחו לעשות את זה. יופי של המלצה. אז תודה ונתראה בהמשך. לילה טוב להתראות.